איזה כיף שחזרת. בשיעור שעבר דיברנו על האמונות שלנו. אז כפי שהבנת, האמונה הזו היא תרופת נגד תת מודעת לפחד שלך. זה הכל פחד, אבל זו אמונה שנוצרה, שנותנת לך תחושה של ודאות, כאילו המוח אומר לך, את רואה? אמרתי לך. ועכשיו את לא צריכה כל כך להרגיש חסרת שליטה. אז האמונות שלך הן תוצר של ההתניה שלך, ואני לא רוצה להעצים אותך, לאתגר את האמונות שלך, כי אחד הדברים המדהימים ביותר שאת יכולה לעשות עבור עצמך, הוא כשאת מאמינה במשהו כל כך חזק, והאמונה הזו גורמת לך להרגיש מדוכאת, חסרת אונים, חסרת תקווה, לא מספיק טובה, את צריכה לחפש עמוק בתוך עצמך ולומר, אני צריכה לאתגר את האמונה הזו עכשיו. כאילו, האם זה באמת נכון? אני באופן אישי מאוד אוהב את העבודה של ביירון קיי. יש לה את השאלות העיקריות האלה, שהיא אומרת לאנשים לשאול את עצמם כשהם נמצאים בעיצומו של סיפור על האמונה שלהם. היא ללא ספק אחת הטובות. אז את פשוט שואלת את עצמך, האם זה נכון? מה עוד יכול להיות נכון? האם יש אפשרות שזו התפיסה שלי לגבי זה? האם יש אפשרות שאת לא מסתכלת או רואה דברים בצורה כל כך ברורה? שאולי את מסתכלת על זה דרך הפילטר של הרגשות שלך, ולא דרך המסנן של האובייקטיביות שהיא? האמונות האלה שכולנו חווים מפשיטות מאיתנו את הביטחון והאותנטיות שלנו. כאשר אנחנו בעולם ההיכרויות ומערכות היחסים. כי אם את הולכת לדייט וחושבת, אף אחד לא באמת יאהב אותי. בכל מקרה, אם את יוצאת לדייט, או שאת במערכת יחסים ואת חושבת, טוב, כולם כאלה. איך את באמת יכולה להופיע בצורה אותנטית? את הולכת להופיע עם כפפות האגרוף שלך על הידיים. יש לי לא מעט לקוחות שסיימו נישואין אחרי 20 שנה ויותר, והן מרגישות שהן לוקות בחסר, לא מספיק טובות, ובכל זאת יותר מדי מכדי שמגיע להן להתאמץ או מאמץ כלשהו ממישהו, והן כמובן יודעות שזה קשקוש מוחלט, אבל זה דורש מהן הרבה עבודה. אני אישית מאוד אוהב את העובדה שלפחות הן יכולות לומר שזה זבל מוחלט וזה לא האמת. ולפעמים זו הסיבה שכתבתי את החוברת העבודה שלי לשברון לב, שנמצאת באתר שלי, שפשוט צריך לאתגר את הסיפור. כאילו, אנחנו מבנים 30 שנה עם מישהו שמתייחס אלינו גרוע, ואז אנחנו חושבים שאנחנו הבעיה. לכן תצטרכי תמיד לאתגר את הסיפור ואת האמונות. ונחשימה, כשאת במערכת יחסים, תצטרכי לעשות את זה הרבה, כי המוח שלך הולך להשתלט עלייך. ואז יצופו כל מיני אמונות שלך, שיושלחו על בן הזוג, שיגרמו לך בלי כוונה לפתח הרבה טינה. לכן חשוב מאוד להעתיק ספק. בפרק שקורה כאן, בפרק הבא והאחרון, אנחנו באמת הולכים להיכנס יותר לערכים. ולעשה ואל תעשה בהיכרויות, רק שתדעי. אבל כרגע אני באמת רוצה שתהיה לך תחושה טובה יותר של הפסיכולוגיה שלך. כלומר, אני רוצה שתדעי מה את באמת צריכה, וגם אני רוצה שתהיה לך ההבנה הטובה ביותר של איך את עשויה להפריע לעצמך, ולגבי האמונות שיש לך. ולפעמים צריך לחפש את הראיות לכך שזה לא נכון. לכולנו יש את ההונאה הזאת. לדוגמה, מישהי כתבה לי, אף גבר לא ירצה אותי בגלל שאני בגובה 1.5 מטר. והם רוצים רק רזות וקטנות. או מישהי אחרת שרשמה לי, אני כל כך צנומה וקטנטנה, כל הגברים רוצים נשים גבוהות שנראות כמו דוגמניות. כאילו, לכל אחד יש את המבנה שלו, של מה שהוא חושב שאנשים רוצים, וכל מה שאני יכול לומר הוא שאנחנו כל כך תחת השפעה, וכל כך בטרנס, שאנחנו מאופנתים על ידי מסרים מהחברה, וזה לא מבוסס על המציאות. אם יהיו כמה גברים שיעדיפו נשים קטנות יותר, כן, ויהיו כמה גברים שיעדיפו נשים גדולות יותר, יש יותר מ7 מיליארד אנשים על פני כדור הארץ. הרבה אנשים עם הרבה העדפות שונות.
התפקיד שלך הוא לא ללכת על האדם שרוצה שתהיי שונה ממי שאת. זה התפקיד שלך. ככה את בוחרת את עצמך. אז אנחנו רוצים להופיע עם זו אני, ככה אני נראית, ככה נראה הגוף שלי. אלה הדברים שאני עובדת עליהם. קח את זה או שכח מזה. כולנו מגיעים לקשר עם מטען, וככל שאנחנו יכולים לראות את עצמנו כבני אנוש שמנסים לנווט את החיים, ויש לנו את ההקבלה הזו, ואנחנו מוצאים את הקבלה הזו דרך כוכב הצפון שלנו. אנחנו בסך הכל צריכים מראה אחרת להתבונן בעצמנו, ולא רק בן הזוג שיתאים לנו. לא יכול להיות שבן זוג פוטנציאלי, דייט פוטנציאלי, מאהב פוטנציאלי, יהיו המראה היחידה. את פשוט לא יכולה כי את תהיי אומללה. אני חושב שלפעמים אנחנו מסתפקים בפחות, כי אם אנחנו לא משתפרים מיד, אנחנו בוחרים בסבל המוכר. כי קל להשיג אותו ולחזור אליו. לפעמים אנחנו כל כך שקועים בסיפור שלנו על מישהו ומאמינים שזה אינסטינקט. וקשה להסביר את זה ברגע שאנחנו חושבים שהקול הפנימי שלנו מדבר. אספר לך סוד, הקול הפנימי שלנו לעולם לא יספר לנו סיפור שלם, שגורם לנו להרגיש שאנחנו לא מספיק טובים כדי להיות במערכת יחסים. אז איך את יודעת שאת נכנסת למערכת יחסים חדשה, אם זה הסיפור שלך, או אם זה הבחור שלא עונה על הצרכים שלך, איך תוכלי להבחין? והתשובה היא בשתי מילים, באמצעות תקשורת. הבעיה הגדולה ביותר שיש לאנשים היא שהם כל כך תקועים בראש שלהם, והם פשוט לא מתקשרים, כך שאף אחד לא יכול לענות על הצרכים שלך, מבלי שתגידי באמת מה הצרכים שלך, בצורה ברורה וישירה. אז הנה העניין. שני אנשים בוגרים, מתאחדים, הם יצורים אוטונומיים, שונים לחלוטין, רקע שונה, משפחה שונה, אמונות שונות. אני מקווה, כפי שלימדתי אותך, כמה ערכים משותפים ברצינות, אבל הם עדיין שני אנשים נפרדים. אז שני האנשים האלה מתאחדים, אולי הם לא יודעים בדיוק איך לאהוב אחד את השני. זה ממש לא הופך אותם למאהבים רעים. אנחנו צריכים ללמד אחד את השני מה אנחנו אוהבים ומה אנחנו פחות אוהבים. כן, גם בחדר המיטות. מה שאני צריכה זה את זה ואת זה. זה מה שהכי חשוב לי. אם את לא מוכנה להיות גם המורה וגם התלמידה בתוך מערכת יחסים, לעולם לא תהיה לך מערכת יחסים שעובדת. אז אם אני מנסה להבדיל בין האם סיפור או שהוא בעצם לא עונה על הצרכים שלי, תקשורת, נעלי איתו שיחה, אני מקווה שזה יעזור. לא מעט שואלות אותי, איך אני סולחת לעצמי על כך שנשארתי במערכת יחסים גרועה כל כך הרבה זמן, ואתה לא יודעת את התשובה, פשוט חמלה על הסיבות שבגללן נשארת. חמלה והבנה, אנשים נשארים במערכת יחסים גרועה, כי לפעמים לעזוב את מערכת היחסים הזו, פירושה שהם צריכים להיכנס להרבה מאוד חוסר ודאות. אולי אי ודאות כלכלית, אי ודאות רגשית, וכן, זה גם הרבה פחד. אולי נשארת במערכת יחסים גרועה, כי מעולם לא ידעת איך זה להיות במערכת יחסים טובה. אולי נשארת כי היו הרבה רגעים של זמנים טובים והחזקת בזה. אז את סולחת לעצמך על כך, ובאותו זמן מכריזה לעצמך, ואולי לאחרים שלעולם לא תעשי את זה שוב. רק ניסית להשיג אהבה, זה הכל. נשמע שצריך הרבה אומץ כדי להתגבר על הפחדים והעבר שלנו. וכן, לפעמים אנחנו צריכים מאמן או מטפל שיעזור לנו לעבור את זה, בוודאות. וכן, יש אנשים שהדרך שלהם הייתה פשוט דרך הרבה מדיטציה. יש לא מעט דרכים לריפוי, אבל חלק גדול מהריפוי הוא לאפשר לעצמך להרגיש שמחה לעתים קרובות יותר, מה שבאמת אומר שאת מרשה לעצמך להרגיש שמחה על הדברים הקטנים. ותאמיני לי שזה חלק גדול מאוד מהריפוי. זאת אומרת, אני מכיר יותר מדי נשים שנותנות ונותנות ונותנות ונותנות,
ונותנות ונותנות כל הזמן, בלי לתת לעצמן. גם זו בעיה. עוקבת שלי רשמה לי, עכשיו אני לוקחת הפסקה מהדייטים כדי להתמקד בעצמי. בעוד שמצד אחד אני מרגישה מאוד חזקה לקחת את הזמן הזה, לפעמים אני גם מוצאת את התקופה הזו די לא נוחה. ואפילו מאתגרת, מכיוון שלעיתים קרובות אני מרגישה רצון לצאת לדייט, כדי לקבל תוקף ולברוח מתחושת הבדידות. אז קודם כל כן, אני מאוד מעריך את הכנות לשתף במה שכל כך הרבה אנשים מרגישים, אבל מפחדים להודות. אז איך באמת מתמודדים עם תחושת הבדידות הללו? בתקופה זו של שיפור עצמי, ומה הם הסימנים המעידים על כך שאת מוכנה, מרגישה שלמה מספיק, מוכנה לצאת שוב לדרך? אז הדבר הראשון שהייתי ממליץ לשאול את עצמך, מה הם הסימנים שמצאת שציינו לך שאת צריכה לקחת פסק זמן מהיכרויות? זה יענה לך על לא מעט מהשאלה. או אולי יצאת לדייטים וזה לא יסתדר כי לוקח זמן לפגוש מישהו. תסמכי על עצמך, שאם את מרגישה את הקריאה לעבוד על עצמך, יכול להיות שלא הקדש מספיק זמן לעצמך, אחרי מערכת יחסים ארוכה שהייתה לך לפני זה. שאולי מה שעשית זה לקפוץ לדייטים קצת מהר מדי. זו הפרשנות שיש לי, וזו הפרשנות שעליה אני הולך לבסס את התשובה שלי. אז כתוצאה מכך, את יודעת לפעמים אנשים מרגישים שהם לא לקחו מספיק זמן לאבד את הפרידה הארוכה. אחרי מערכת יחסים ארוכה, ואז הם נכנסים לעולם ההיכרויות, וזה מרגיש כאילו יש לך את הקריאה הזו להקדיש קצת זמן לעבודה על עצמך. לכן את עומדת להתמודד עם אי נוחות, את הולכת לחוות בדידות מסוימת, וזאת תשובה שלא הרבה אנשים אוהבים לשמוע, והיא שחשוב מאוד לדעת איך להיות לבד. ואני יודע שיש אנשים שכנראה מרגישים יותר מדי בנוח עם להיות לבד. אבל יש אנשים אחרים שבאמת כשהם לא במערכת יחסים רומנטית, הם מרגישים בודדים. וזה משהו שאני חושב שצריך להתמודד איתו, כי אם אנחנו לא מסוגלים להיות לבד, ולהרגיש שהמראות האחרות בחיינו באמת ממלאות אותנו בדרך כלשהי, אז אנחנו חווים ירידה בתדר שלנו. עלינו להיות מסוגלים לחוות את היותנו רווקים מבלי להרגיש בודדים, וזה לא אומר שאת לא הולכת להרגיש לפעמים בודדה. אבל את צריכה להיות מסוגלת לחוות רגעים כאלה. אז מה שהייתי מציע הוא, שימי לב לכמה מהדברים שאת אומרת לעצמך, כשאת מרגישה בודדה. כי הרבה פעמים מה שאנשים יגידו לעצמם, אני לגמרי לבד, והחזרה הזו על אני לבד, תמיד אהיה לבד, אני לא הולכת לפגוש אף אחד, המחשבות האלה גורמות לנו להרגיש בודדים מאוד, והמחשבות האלה הן ללא ספק אמונות, והן צריכות להיות מוטלות בספק. כאילו יש כל כך הרבה דברים שאת יכולה לעשות כדי להרגיש מחוברת לעצמך. ולא רק לעצמך, גם עם אחרים, שאין להם שום קשר לבן זוג רומנטי, וזה מאוד מאוד חשוב לחקור בחיים שלך. זה המפתח. ולכן החלק השני של השאלה שלך הוא איך את יודעת. אז נכון, את די לא יודעת, כי יכולים להיות לך הרבה רגעים שבהם את מרגישה מרוצה ללא בן זוג בחייך, ואני חושב שזה יהיה ברומטר טוב מאוד עבורך. פשוט גרוע יותר ממה שהרגשנו כשהיינו ברווקות. אנחנו מתקשים להגיד לא לסיטואציות, מכיוון שזה מקל על הכאב שלא חווינו שנים. אמרתי את זה פעם ללקוחה, תמיד יש יוצאים מן הכלל למה שאני עומד להגיד. ואני לא אוהב לדבר על זה באופן מוחלט, אבל רוב האנשים, כשהם רווקים במשך שנים רבות, הם למעשה בחרו בזה, למרות שהם לא הבינו שהם בחרו בזה. הם בחרו בגלל מערכת אמונות כלשהי. אולי הם בחרו לא לשים את עצמם שם. אולי הם בחרו לבודד את עצמם יותר. אולי הם בחרו להתמקד יותר בעבודה מאשר במערכות יחסים. לכולנו יש תחומים שונים בחיים שלנו, שיש לנו התפתחות אישית, יש לנו עבודה, יש לנו חברויות, יש לנו משפחה, יש לנו את הבריאות הפיזית והנפשית שלנו. וכן, יש לנו גם מערכות יחסים. לעתים קרובות, אנשים שהם רווקים הרבה מאוד שנים,
למרות שהם אומרים שהם לא רצו להיות רווקים במשך הרבה מאוד שנים, מה שהם עשו, שהם לא היו מודעים אליו, זה שהם שמו את המיקוד והאנרגיה שלהם בתחומים שונים בחייהם, אבל לא במערכות יחסים. אז חלק מהסיפור שלה, שהיא הייתה רווקה כל כך הרבה שנים, עכשיו היא אומרת כן למצבים שלא מתאימים לה, אבל היא בחרה בזה. ולכן אם בחרת להיות רווקה במשך שנים רבות, בגלל ששמת את המיקוד שלך במקום אחר, את יכולה לבחור עכשיו לשים את המיקוד שלך במערכות יחסים, ובכך לעשות בחירות טובות יותר עבור עצמך. הכל למעשה בשליטתך, זה תמיד היה ככה. אבל התרגלת לסוג כזה של סיפור מחליש, של אני רווקה כל כך הרבה זמן, אני מרגישה בודדה. אז אני אומרת כן לזה, ואז הוא לא מסתדר, ואז אני מרגישה גרוע יותר, וזה סוג של לופ. כשבאמת מה שאת צריכה לעשות זה לומר, שמתי דגש על מערכות יחסים, לא שמתי דגש על מערכות יחסים. עכשיו אני פותחת פרק חדש, ואני הולכת להתמקד במערכות יחסים רומנטיות, וזה סוג היחסים שאני רוצה, ואלה סוג מערכות היחסים שאני בוחרת לא להיות חלק מהם. אז זה בהחלט להחליט להיות בוחרת מודעת בחייך, לעומת בוחרת פסיבית יותר. אני רוצה לדבר על משהו שמעסיק לא מעט מאיתנו אחרי שמערכות יחסים שהסתיימו. וזה איך אנחנו מתמודדים עם ההרהורים והמחשבות על מה שהיינו יכולים לעשות אחרת אחרי שעזבנו בן זוג מדהים. מה שמגביר אצלנו את האמונה שהאהבה תמיד נגמרת בסוף. אני הולך לדבר על היכרויות בפרק הבא, אך בכל זאת יש לי לא מעט לקוחות שמתמודדות עם המחשבות האלו ועם האמונה הזו שהאהבה תמיד נגמרת. וחלק מתהליך הצמיחה שאני מעביר אותן זה להסתכל על הסיפור בצורה אחרת, ביקורתית יותר, וזה לא דבר שקורה בן לילה. כדי שהאמונה הזו פשוט תשתנה, והפרספקטיבה שלי היא שהאהבה לא תמיד עוזבת, אלא שלפעמים מערכות יחסים לא מסתדרות, והן לא מסתדרות כי אנחנו מחבלים בהם קצת, וגם הפרטנר שלנו מחבל בהם קצת. אנחנו גדלים ככה, והוא גדל ככה. ואולי באמת רצינו להיות ביחד, אבל לא היו לנו מספיק דברים משותפים. כי כן, חלק ממערכות היחסים מסתיימות מסיבות שונות, והייתי חוקר האם הוא באמת היה בן זוג כזה מדהים? האם מערכת היחסים הייתה כל כך מדהימה? האם האהבה תמיד נגמרת? או שאתה יכול להתחיל, או שאת יכולה להתחיל, להסתכל על מערכת היחסים שלך קצת יותר ביקורתית, ולהתחיל לאבד את מה שבאמת קרה ביניכם. כך את מתחילה לאתגר את האמונה. של האהבה תמיד נגמרת, כאילו קל להמציא אמונה. האהבה תמיד נגמרת כשאנחנו ממש פגועים, וככה האמונה הזאת, האהבה תמיד נגמרת, לא עוזבת אותנו לעולם. זו אמונה שנולדת מתוך הרבה מאיתנו, שנמצאת ברגשות שלנו. אנחנו פגועים, חלק מריפוי שברון לב הוא עיבוד כך שעם הזמן תתחילי להפריד את הרגשות שלך מהאופן שבו את רואה את מערכת היחסים. אולי זה לא שהאהבה תמיד נגמרת, זה אולי פשוט לא יסתדר. לא יסתדר בין שנינו, בגלל A, B, C, D, E, whatever. ווואו, זה ממש קשה להתמודד איתו. זה לא היה קל, אבל זה נותן לי הרבה מידע, וזה כן נותן לי מידע על איך אני רוצה לנווט במערכת היחסים העתידית שלי, או שזה כן נותן לי תובנה לגבי חלק מהריפוי שאני צריכה לעשות. או חלק מהריפוי שאני צריכה, או שזה כן נותן לי תובנה לגבי כמה מהבחירות שעשיתי, בבן זוג, בבחירות שעשיתי בתוך מערכת היחסים. אני רוצה לגעת מעט בטראומת ילדות וכיצד אנחנו בוחרים את בני הזוג שלנו מהנקודה הזו. יש נשים שמרגישות שכל מה שקשור להתקשרות חרדתית, משקף בחזרה את כל הדברים שהרגישו כשהוריהן נטשו אותן או עזבו אותן. לעתים ההרגשה הזאת היא בצורת חרדה קיצונית, כשבן הזוג שלהם מתנהג בצורה שונה ומרגיש שהוא עומד לעזוב אותן. אז לפעמים סוג כזה של התקשרות חרדתית מגיעה, וזה כמובן לא חייב להיות הורים שנטשו פיזית. אולי היה לך הורה שהיה מאוד מרוחק רגשית, אולי היה לך הורה חולה חלילה, או הורה שלא הצליח לבסט את רגשותיו.
וכתוצאה מכך מה שקורה לילדה הוא שהיא מתחילה להיות ערנית להפליא. אז כמו שאם גדלתם בבית שבו הייתם צריכים ללכת על קליפות של ביצים, מה שמתפתח בתוככם הוא אינסטינקט הישרדותי, של להיות תמיד על המשמר כאילו אנחנו הולכים על קליפות של ביצים. וזה למעשה מאוד חכם, זה חלק מהחוכמה האינסטינקטיבית שלנו. אם אני הולכת על קליפות ביצים, אני עלולה להיפגע, ולכן אני תמיד אחפש את קליפות הביצים, או את מה מסוכן, ומה יכול היה להשתבש. ואז אנחנו גדלים, ושוכחים שקליפות הביצים האלה אינן, הן כבר לא קיימות. הן כבר לא שם, אבל כשאנחנו במערכת יחסים, או אולי אנחנו בוחרים את האדם שאנחנו כן צריכים ללכת איתו, על קליפות של ביצים, או אולי אנחנו בוחרים בן זוג טוב, אבל אנחנו כל כך ערניים שאנחנו מחפשים שינוי כלשהו באנרגיה שלו, כדי שחלילה לא נהיה זהירים מספיק וניפגע. אז איך מרפאים את זה? ובכן יש כמה דברים. אני כן מוצא שכל מי שיש לה התקשרות חרדתית, או כל סוג שהוא של תלות הדדית, בהחלט צריכה לעבוד על סיפוק הצרכים שלה, ולמצוא יותר ביטחון וודאות בתוכה. כל העניין של כוכב הצפון ישים מאוד, וזה גם קשור לבחירת בני זוג, אשר לדעתך לא מחכים את ההורה הזה בשום צורה. את לא רוצה קשר עם האדם המרוחק רגשית. את לא רוצה שהאדם שסובל מחוסר ויסות רגשי כל הזמן, ואז מוציא את זה עלייך, ואז את תמיד מרגישה שאת צריכה ללכת על קליפות של ביצים. את תבחרי את האדם הזה בשלב כלשהו בחייך, אם עדיין לא עשית זאת. אני מניח שכן. וזו בעצם הבחירה בסבל המוכר, אבל אז את יכולה פשוט לזהות את זה ולומר, אוקיי, אני צריכה בן זוג שלמעשה זה חלק מהבנת הפסיכולוגיה שלך. אני צריכה בגלל מה שעברתי ואני עדיין מרפאת בי, אני צריכה בן זוג שיהיה מאוד מאוד ברור איתי, ומאוד נוכח רגשית, ושאני לא צריכה ללכת על קליפות של ביצים מסביב. ואני לא הולכת לצאת עם מישהו רק בגלל שאני נמשכת אליו, ואני צריכה ללכת על קליפות ביצים סביבו. זו גם אחריות שלי, כשאני מתחילה להרגיש את עצמי, נהיה קצת חרדתית, וקצת מאבד את האיזון שלי, ויוצאת משליטה, לתקשר, וגם להשתמש בכמה טכניקות להרגעה עצמית. אני קורא לזה רבע לדרמה, הלוא אנחנו מרגישים לפני שהדברים מתפוצצים. אז לפני שאני מרגישה שאני יוצאת מאיזון, אבחר חלופון לאיזון הזה, כמו לצלצל לדבר עם חברה הכי טובה שלי, לדבר עם המאמן שלי, עם המטפל שלי, לצאת לטיול, לקחת רגע ופשוט לאסוף את המחשבות שלי. וכן, את צודקת, זה דורש תרגול. כותבת לי עוד מאזינה לפודקאסט של האור הפנימי שלי. אני בדרך כלל מרגישה בטוחה עם עצמי, בעבודה ועם חברים. אבל כשזה מגיע לפגוש מישהו לדייט, בין אם זה באפליקציה או בחיים, אני מרגישה כמו ילדה בת 13, עם קראש של זמר הנערץ עליה. אני פשוט אוהבת את זה. ואז אני מתנהגת בצורה לא אותנטית, עם אינטראקציה מביכה. ונשאלת השאלה, איך אני שומרת על איזון בדייטים, במיוחד כשהרגשות האלה עולים. אני חושב שכולנו, כשאנחנו פוגשים מישהו ואנחנו מתאהבים, אנחנו די מזדהים להזדהות עם החזרה לגיל 13 שלך. זאת אומרת, זה חלק קטן מהכיף. אני רק אומר את זה. אני הולך לדבר על הנושא הזה בפרק הבא, אבל חייב להתייחס לזה כאן. אל תצאי עם אנשים שאת נמשכת אליהם ברמה גבוהה כל כך שאת מרגישה נחותה מהם. כי אמנם חלק מזה הוא סוג של כיף, אבל גם חלק מזה נובע מכך שאנחנו כל כך חסרי שליטה, ונמשכים לאדם הזה ואנחנו שמים אותו על במה גבוהה. וכשהוא על במה אנחנו מתחתיו, וכך אנחנו מתחילים להרגיש ממש מוזרים. כי אנחנו מרגישים שהוא טוב מדי בשבילנו. אז תפסיקי לצאת עם אנשים שאת כל כך נמשכת אליהם, שאת שמה אותם במקום גבוה ממך, ותתאמני על דייטים עם אנשים שאולי הם לא בדיוק הטיפוס שלך, כדי שתוכלי להתחיל להרגיש שאת מתרגלת להיות עצמך בדייט.
זה בסדר לתרגל היכרויות. את לא חייבת להעניק לדייט הראשון את הלב שלך. את לא חייבת לו את כל הסיפור שלך. את רק בדייט הראשון. ואת אמורה להכיר מישהו, אבל אם מישהי שיש לה הרגל לא להרגיש מספיק טובה בדייט הזה, ולהרגיש ממש קטנה, ומכאן המטאפורה של להיות בת 13, אז את צריכה לצאת עם אנשים שאולי לא כל כך מרגשים אותך, כדי שתוכלי להתרגל יותר להיות עצמך בתוך הדייט. כי זו בעצם טעות לצאת עם אנשים שאת כל כך נמשכת אליהם, כי אולי הוא נראה מעולה, או מה שזה לא יהיה, הוא נראה מדויק, הוא מתאים, והוא מזכיר לך את כל פנטזיית הילדות שלך על איך נראה אדם מושלם. האמיני לי, אם זה המצב, אל תצאי עם האדם הזה. את כמובן צריכה להתאהב במישהו, אני חלילה לא אומר לך להוריד את הסטנדרטים שלך. אבל אם את מרגישה קטנה יותר ממנו, ואני מדבר במטאפורה כמובן, זה אף פעם לא יעבוד. אז הדרך שבה את בונה את הביטחון העצמי שלך, בדיוק כמו כל דבר אחר בחיים, את צריכה לתת לעצמך משימות ברות השגה. וחלק ממה שיהפוך את זה ליותר ברת השגה, הוא שאת אומרת, אוקיי, אני הולכת להיות יותר פתוחה בדייטים, ואני הולכת לצאת עם אנשים שהם לא בהכרח כמו הטיפוס שלי על הנייר, ואני הולכת להתאמן באמת להיות אני, ולנסות לבנות קשר אנושי עם מישהו, גם אם לעולם לא יראה אותו שוב. אז אחת הדרכים שבהן את מתרגלת, היא כשאת מרגישה כמו ילדה בת 13, תארי איך זה מרגיש בגוף שלך. אז אם את יכולה להתחבר למטאפורה הזאת, תתני קצת תיאור, איך זה מרגיש מבחינה פיזיולוגית. תהיי ממש מפורטת, כתבי איך זה מרגיש. אז מה שהייתי מתאר לעצמי, שזה מרגיש כמו הרבה חרדה. אולי את מרגישה מתח, פשוט מתח רב בחזה או בגרון. אולי את מרגישה מתח באצבעות ובידיים. חשוב שתתארי מה את עושה מבחינה התנהגותית. שתתארי את התחושות בגופך, כשאת מתייחסת להרגשה של ילדה בת 13. אני יודע שאת לא מרגישה מספיק טובה. תתארי את התחושות בגופך, זה חשוב מאוד. אני רוצה שתתחברי לגוף שלך, תתארי את התחושות בגופך, לא האמונות שלך, לא המחשבות שלך, לא הטראומה שלך, רק התחושות בגופך. הרבה אנשים יגידו שהתחושות הפיזיות שהם מרגישים הן בדרך כלל באזור הבטן או באזור החזה. יש אנשים שירגישו את זה בלסת, בראש ובידיים וברגליים. אז הדבר הראשון שאת עושה, כשאת בדייט שבו את נפגשת עם מישהו, לא משנה מי הוא, ואת מתחילה להרגיש את תחושות של בת 13, את התחושות של המתח בגוף שלך, מה שאת צריכה לעשות זה לקחת כמה נשימות ארוכות. את לא שואבת את הנשימה שלך מהר. את לוקחת את הנשימה שלך לאט דרך האף, ולאט לאט מוציאה אותה מהאף, או אולי קצת מהפה, לא משנה. ואת מתחילה לסרוק את הגוף שלך, היכן שאת מרגישה את המתח, ואת מתחילה להרפות את הגוף שלך. ואת ממשיכה להזכיר לעצמך להרפות את הפיזיולוגיה שלך. אולי תנסי לשנות את מנח הגוף שלך, והישיבה בכיסא. אולי תקחי לגימה של מים. אולי תנסי לרכך קצת מהמתח מאחורי העיניים שלך. אך כל הניסיון לשכנע את עצמך לא יעבוד. את צריכה קודם כל ללכת לפיזיולוגיה שלך, לשים לב למתח בגוף שלך ולהתחיל לרכך אותו, כי החיבור שלך לגוף שלך, במיוחד כמישהי חרדתית, הוא שמהר מאוד חשוב לשחרר את החרדה. וזה חלק מהנוהג של מתי את באמת בדייט. גם אם את אוהבת מישהו, יהיו לך כמה פרפרים, כולם הולכים להיות עצבניים. לא מעט אנשים עצבניים בדייטים ראשונים. תהיי רגועה, זה דרכו של עולם. אז אם את מרגישה ככה, את פשוט צריכה לשים לב לזה. קחי נשימה עמוקה, פנימה, עמוקה החוצה, תשימי לב אם האצבעות שלך מקורבלות, אם האצבעות של הרגליים שלך מקורבלות, ותדאגי לשחרר את זה. אולי שוב, תלגמי קצת מים, את מנסה להרפות את הלסת, אולי את מתיישבת בכיסא שלך,
ואת ממשיכה להזכיר לעצמך להרפות את הגוף שלך. יש כאלה שלפני דייט, כדי להירגע ולהיות יותר נינוחה, משתמשים במים קרים. עיסוי אוזניים שעוזרים לפעמים להרגיע את הגוף, ולהתחבר אל התחושות כמו עצבנות. אז בואי נחשוב על זה לא רק כעל טראומה, זה לחץ. מכיוון שכאשר טראומה מאוחסנת בגוף, היא מתבטאת כלחץ. עד כאן לפרק הזה. שוב, מקווה שלקחת כאן את התובנות המדויקות עבורך ממנו, ונתראה בפרק הבא.